מסיים עם נקודה אחרונה. עם אותו בחורצ'יק מההתחלה שאמר לי שבזכות וורט אחד הוא למד את כל הש"ס, אז מה היה הוורט? אז הנה הוורט. רב יוסף אומר, דיברנו על זה בערב חג השבועות, אילב היומה כמה יוסף איקה בשוקה. רב יוסף אומר, אם לא היום הזה, כמה יוסף יש בשוק? מה הפך אותי לרב יוסף? ולכן עשה סעודה גדולה לחכמים. שואלים המפרשים, מה זה אילב היומה? אנחנו לא יודעים מה קרה היום. מה הוא צריך להגיד? אם לא התורה שקיבלתי, אם לא היום שקיבלתי תורה, אם לא מתן תורה, מה זה אם לא היום הזה? אם לא היום הזה, כמה יוסף איקה? איזה יום אתה מדבר? ראש חודש סיוון, בית סיוון, ג' על איזה יום? היה צריך להגיד, אם לא יום קבלת התורה, אם לא יום מתן תורה, אם לא התורה עצמה, כמה יוסף איקה בשוקה? מה זה אילב היומה? תשמעו את הדבר הכי יפה, לא זוכר איפה ראיתי את זה פעם. אם לא היום הזה, רב יוסף אומר, אם לא כל יום. אם לא הייתי יודע את הערך של כל יום, לא הייתי נהיה רב יוסף. אני לא למדתי תורה יום אחד בשנה, בליל חג השבועות כמונו. למדתי תורה כל יום. אצלי כל יום היה מתן תורה. כי אצלי כל יום היה היום היחיד שקיבלתי מהקדוש ברוך הוא. כל יום אמרתי, ואם זה היום האחרון, ואם מחר יבוא המשיח. אז כל יום השקעתי את כל הכוחות. אם לא היום הזה, אם לא תפיסת היום הפשוט, לא הייתי נהיה רב יוסף. הייתי ממשיך להיות יוסף כמו כולם. זה החוכמה של אדם. החוכמה של אדם להבין שרגע הוא יעלום. שרגע זה אוצר ששום דבר לא משתווה, וברגע הזה אפשר לשנות עולמות. תמיד עוד, והרבא אומר את זה, ולרבא זה כל כך איטים. אין מנצל זמן כמו הרבא, זה משהו שלא ייתכן. אני פעם קראתי תיאור מאחד המזכירים, שהרבא סיים שם את העניינים, ויורד להתפלל מנחה, והוא קולט שנשארו עוד 40 שניות, פחות מדקה. לוקח ספר, שהוא ספר עמוק רציני, ל-40 שניות. 40 שניות, לוקח עוד ספר ליד. היה פעם שבתש"ד, הרבי אמר קדיש על אבא שלו. את האבא שהוא לא ראה כל כך הרבה שנים, כי הקומוניסטים ממח שמם, הגלו אותו לאיזה עיר גזרה, והאבא נפטר שם, והרבי בניו יורק אומר עליו קדיש. הרבי היה איש מאוד צנוע, אז עוד לפני שהוא נעשה רבי, היה מאוד צנוע, אז לא רצה להגיד, הוא החתן של הרבי, יכול להגיד, תעשו לי מניין של אברכים. לא רצה להטריח אף אחד, הלך להתפלל עם הבחורים הצעירים, בישיבה בלי שאף אחד יראה אותו, מניח, מתעטף וטלית ותפילין, ושם הוא אומר קדיש, שם מתפלל. הבחורים הצעירים, בני 14, לא ממהרים לשום מקום. אתם יודעים, אם התפילה זה 9, אז ב9 הם מתחילים להתארגן, ב9 ו4, ב9 ו5, עד שמתחילים. יום אחד חמיב, הרבי הקודם קרא למנהל של הישיבה, והוא אומר שהחתן שלי מתלונן שהבחורים מבזבזים לו את הזמן, הם לא מוכנים בזמן לתפילה. אז הוא אומר, על מה מדובר? 4-5 דקות. הוא אומר, אצל החתן שלי, 5 דקות זה כמו שנה שלמה. 5 דקות יקרות, חשובות, כמו שאדם אחר מייקר שנה. אתה מפסיד שנה מהחיים, כואב לך? 5 דקות כואב לו כמו שנה. כי הוא יודע מה אפשר להספיק ב5 דקות. הוא יודע מה אדם יכול לפעול, מה אדם יכול לתקן, מה אדם יכול ללמוד, מה אדם יכול להתרומם ב5 דקות. אז 5 דקות זה שנה. הרבי פעם אמר, פעם ביקשו ממנו, הוא לא התכוון להתוועד, וביקשו ממנו להתוועד, אז הוא התוועד. אחרי, נדמה לי, כמה חודשים, ביקשו ממנו עוד פעם להתוועד. אז הוא אומר, עוד לא השלמתי את השעתיים ההם. הוא עוד בדפיציט, הוא עוד בחסר, במינוס של שעתיים. הוא יודע שהמינוס שעתיים שצריך לעשות, ואין לו זמן להגיע לזה. אני אסיים בזה שראיתי פעם מהחפץ חיים, שהוא כותב שבכל המועד, אם אדם עלה לו חידוש בכל המועד, אומר החפץ חיים, אתה יכול לכתוב אותו. למה? כי זה דבר העבד. למה? כי אם לא תכתוב עכשיו, תצטרך לכתוב אותו אחרי כל המועד, זה יבוא על חשבון חידושים אחרים שצריך לכתוב אז. לכל רגע יש את החידוש שצריך לכתוב באותו הרגע, קיבלת עוד יום, ותספר ימיך המלא. אז אין דבר כזה לבזבז זמן, זה יבוא על חשבון רגע אחר, יש תוכנית לרגע הזה. אני לא חי חופשי, וכשיש רגע פנוי אני מתיישב ללמוד תורה. לכל רגע יש התורה צריך ללמוד. אז אם לא תלמד עכשיו, מתי תשלים את הלימוד של עכשיו? זה יבוא על חשבון הלימוד ההוא. אז במילא כל חידוש, כל רגע זה דבר העבד, כל רגע זה דבר שאי אפשר לוותר עליו. טוב, עם מה נקרא? נסיים רק את הקטע הזה מהרבי, מובא מספר 3,